טוב, אז צהריים טובים לכל מי ששרד. אני אספר לכם על עבודה שנעשתה במכון כללית למחקר כחלק מתחרות של ה-New England Journal of Medicine לאנליזה של נתונים רפואיים. במילה אחת על מכון כללית למחקר שבו אני עובדת ובו נעשתה העבודה. אז מכון המחקר, בעצם המטרה שלו, למי שלא מכיר, היא לקחת את הדאטה הרב שיש בקופה ולמצות ממנו כמה שיותר תובנות ש... יתרגמו לחדשנות ולרפואה מותאמת אישית עבור מבוטחי הקופה. אז הדאטה הזה שאנחנו עובדים איתו הוא ייחודי ברמה בינלאומית, גם בגלל שאנחנו קופה גדולה, גם בגלל שיש לנו גם בתי חולים וגם קופה, וגם הרבה קהילה, גם בגלל שהדאטה הוא מאוד הוליסטי ומכיל בעצם נתונים על כל המארג של מה שקשור בחיים הרפואיים של בן אדם, גם הדמוגרפיה שלו, גם הדברים המנהלתיים, הטכניים שלו כמבטח, אבל גם כספק שירותים, אנחנו יודעים בעצם את ההבחנות של האוכלוסייה שלנו, את הבדיקות שהם עושים, בעצם כל דבר שקשור אליהם. וגם בגלל שהנתונים האלה כבר מתועדים וממוחשבים יותר מ-15 שנים, וזה מכל מיני סיבות רגולטוריות בעולם נותן לנו הזדמנות מאוד ייחודית. ובאמת במכון מחקר אנחנו יושבים צוות מולטי-דיסציפלינרי של אנשים, רופאים, אנשי דאטה, אנשי מחשבים, אנשי סטטיסטיקה, אנשי משין לרנינג, כשהמטרה היא באמת לעשות עבודה מולטי-דיסציפלינרית ולהצליח להפיק תובנות חדשות ומיוחדות. אז כשאנחנו ראינו שהניו אינגלנד מפרסם אתגר בניתוח של נתונים, הרגשנו שגם אנחנו רוצים לשחק במשחק ורצינו להתחרות גם. אז קודם כל, במילה אחת, למה בכלל הניו אינגלנד, שהוא עיתון מכובד, מתעסק בלארגן תחרויות שקשורות לאנליזה של נתונים רפואיים? והתשובה היא בלובי מאוד מאוד גדול בשנים האחרונות, של הרבה אנשים שחושבים שחברות התרופות שמחזיקות הרבה דאטה רפואי מקליניקל טריילס, שהשקיעו בה המון כסף בשביל לאסוף, והוא דאטה ברמה מאוד מאוד גבוהה, בעצם צריכות לשחרר את הדאטה הזה בשביל חוקרים בכל העולם, כדי שאם מטופל תרם את עצמו למדע והשתתף בניסוי קליני ולקח את הסיכון הזה לעצמו, בעצם יוכל להפיק את המרב מתוך אותו ניסוי שהשתתף בו, כשכל אחד שיכול לנסות ולהשתמש במידע הזה כדי להפיק תובנות, יוכל לעשות את זה ובעצם להחזיר את התובנות האלה לטיפול בחולים. וכחלק מהלובי הזה, הניו אינגלנד אמר, בוא ניקח נתונים של ניסוי קליני, נשחרר אותם לכל החולים, לכל אנשי אנליטיקה ודאטה סיינס בעולם, ונראה מה הם יכולים לעשות, ואם אנחנו יכולים להוכיח שבעצם הם יכולים לעשות עם זה משהו יותר טוב, מאותו דוח אחד שמתפרסם בסוף ניסוי קליני, ובסופו של דבר אומר, הרלטיב ריסק של הטיפול הזה, התרומה שלו היא כזאת וכזאת, ובכך מסתכם בעצם כל הניסוי הגדול וכל המיליארדי דולרים שמשקיעים בתחום הזה. אז בשביל לעשות את זה הם בעצם הנגישו נתונים של מחקר שנקרא מחקר הספרינט. מחקר הספרינט התפרסם בניו אינגלנד לפני כשנתיים, ב-2015, ובעצם השווה טיפול אינטנסיבי של יתר לחץ דם לעומת טיפול סטנדרטי ביתר לחץ דם, זאת אומרת, האם לנסות להוריד את הלחץ דם הסיסטולי של מטופלים לאזור ה-120 מילימטר כספית, לעומת הטיפול הסטנדרטי שהיום מדבר על להוריד אותם לאזור ה-140. והניסוי הזה הופסק מטעמים אתיים אחרי קצת יותר משלוש שנים, כי הגיעו למסקנה שאלה שטופלו אינטנסיבית והורידו להם את הלחץ דם לרמות יותר נמוכות, בעצם סבלו פחות מאיזשהו סל של מחלות קרדיו-וסקולריות, שכללו התקף לב, אי ספיקת לב, שבץ, מוות קרדיו-וסקולרי, וכל הסל הזה היה באופן סיגניפיקנטי פחות בקבוצה ש... טופלה אינטנסיבית, ולכן החליטו שזה לא הייתי להמשיך את הניסוי, והפסיקו אותו ופרסמו את התוצאות. בין השאר גם מצאו שתמותה מכל סיבה, גם היא הייתה נמוכה יותר בקרב אותה קבוצה שטופלה אינטנסיבית. אבל גם מצאו שיש כל מיני תופעות לוואי שקרו בגלל שהורידו אותו לחץ דם לרמות יותר נמוכות. בין השאר דברים שקשורים, כמו שאנחנו יודעים, בלחץ דם נמוך, אירועים שתת לחץ דם משמעותיים, סינקופה, הפרעות אלקטרוליטריות, פגיעה אקוטית או כשל כליות אקוטי, וכל אלה דברים שקרו, אבל החליטו שהם עדיין פחות משמעותיים מאשר אותה תרומה קרדיו-וסקולרית, ולכן מעודדים את אותו טיפול. אז אנחנו קיבלנו את הנתונים האלה, החלטנו שאנחנו רוצים להשתתף, והתחרות הייתה, הכותרת שלה הייתה, זה תעשו משהו טוב עם הנתונים האלה, תעשו משהו חדשני עם הנתונים האלה, שיקדם את הרפואה בעולם.
ואנחנו אומרים, טוב, אנחנו ועוד הרבה מאוד גופים קיבלו את הנתונים האלה, מה אנחנו יכולים לעשות ייחודי? וקודם כל אמרנו, אנחנו לא מספיק מומחים בתחום הזה, וביקשנו מדוקטור אדוארדו פוטחרני, ששייך לה גם למוסד הזה, לבוא ולייעץ לנו בתחום יתר לחץ דם. והדבר הראשון ששאלנו אותו זה, מה קרה עם מחקר הספרינט? האם זה נחשב מחקר שמשתמשים בתוצאות שלו, לא משתמשים בתוצאות שלו? איפה הוא עומד במיליה הרפואי של הרופאים שמומחים לטיפול ביתר לחץ דם? והוא אמר לנו, זה מחקר שהוא ידוע כמשמעותי, כנקודת ציון משמעותית, היא באמת שינתה את הפרספקטיבה מאיזה יעד צריך להיות לטיפול בלחץ דם, אבל הרופאים לא ממש מיישמים את ההמלצות שלו, בגלל שהם פוחדים, הם פוחדים מתופעות הלוואי, הם פוחדים מלקחת אנשים מבוגרים ולהוריד להם את הלחץ דם לאזור ה-120, כי הם פוחדים ממה שיקרה להם, וזה הגיוני, כי במחקר באמת ראו שיש הרבה תופעות לוואי שבאופן סיגניפיקנטי קורות יותר באלה שמורידים להם את הלחץ דם באופן אינטנסיבי. ואז בשיחה איתו הגענו, שאלנו אותו הלוך ושוב כמה שאלות, והגענו למסקנה שמה שאנחנו יכולים לעשות זה לנסות לאפיין איזה חולים טוב להם הטיפול הזה, ואיזה חולים המסקנות של מחקר הספרינט הן משמעותיות עבורם, ולעומת זאת איזה חולים אנחנו צריכים לזהות שפשוט תעזבו אותם בשקט, תפלו בהם סטנדרטית, ואל תסבכו אותם בכל מיני תופעות לוואי שלא מתאימות להם. ובשביל לעשות את הדבר הזה שהוא נשמע פשוט לכאורה, מפינו שלושה אתגרים. האתגר הראשון היה בעצם לזהות איזה חולים יפיקו דברים טובים מהטיפול, איזה חולים, אנחנו קראנו עכשיו בניו אינגלנד מאמר יפה, ניסוי קליני, אבל מי החולה שיושב מולי, האם הטיפול הזה מתאים לו, האם ההורדה הזאת בתופעות הקרדיו-בסקולרית היא תהיה נכונה גם עבור החולה שיושב מולי כרגע, כן או לא. והשאלה השנייה היא, האם החולה הזה שיושב מולי כרגע גם יסבול מתופעות לוואי, ואם הוא יסבול מתופעות לוואי, איפה המגניטוד, מה יהיה יותר משמעותי עבורו, הדברים הטובים שיקרו מהטיפול או הדברים הרעים שיקרו מהטיפול, ואיך בכלל בוחרים ומאזנים ביניהם. והאתגר השלישי הוא איך לוקחים חזרה לרופא המטפל את כל המסקנות האלה שאולי נסיק, והופכים אותם למשהו שבאמת השתמשו בו, כי אנחנו כולנו קוראים היום על המון personalized medicine והמון אלגוריתמים והמון דברים שהם מפורסמים כמעט כל יום בספרות הרפואית, אבל הכמות שבאמת מתרגמת לעבודה בפועל היא מאוד נמוכה, כי הכלים האלה לא זמינים לרופאים ביום יום. אז איך אנחנו לוקחים את כל הדברים האלה והמידע המשמעותי שנפיק, אם נצליח להפיק, והופכים אותו למשהו שרופא באמת יכול להשתמש בו במפגש שיש לו 5 דקות מול מטופל. אז התחלנו עם האתגר הראשון ושאלנו את עצמנו, אוקיי, מה הדבר שאנחנו יכולים להגיד כדי להגיד שהמחקר הזה שעכשיו פורסם כקליניקל טרייל כרגע בתחום הלחץ דם, אבל זה יכול להיות בכל תחום אחר, איך אנחנו יודעים אם הוא רלוונטי לחולה שלנו או לא. ויש כל מיני מדדים שמשתמשים בהם, RR, ARR, NNT, כל מיני דברים שאנחנו יודעים שכל אחד מדבר לרופאים, כל אחד האינטואיציה שלו עובד יותר טוב עם מדדים אחרים, אבל מי מהם הכי טוב כדי לתרגם את המסקנות לחולה שלי. אז שנייה תזכורת מאוד מאוד קצרה לגבי המושגים האלה כדי שנוכל להבין אחד השני במשך ההרצאה. אז אבסולוט ריסק זה הסיכון האבסולוטי של בן אדם לאיזשהו אירוע בתקופה מסוימת. ואם אנחנו לא עושים שום דבר בשביל להשפיע על הסיכון הזה, זה יהיה אבסולוט ריסק הבסיסי. ואם אנחנו נעשה משהו כדי להשפיע על זה, אז יהיה לנו אבסולוט ריסק של אותו מטופל כשאנחנו עושים איזושהי התערבות. ואם אנחנו נחלק את שני המושגים האלה אחד בשני, אנחנו נקבל את מה שנקרא רלטיב ריסק, או הסיכון היחסי, ואם נפחית אותם אחד מהשני, נקבל את האבסולוט ריסק רידאקשן, כמה בעצם אנחנו הולכים להפחית מהסיכון שלו אם נעשה איזושהי התערבות. במקרה הזה טיפול אינטנסיבי ביתר לחץ דם, אבל זה כמובן יכול להיות כל דבר אחר. ובסופו של דבר NNT, number needed to treat, כמה אנשים אנחנו צריכים לקחת ולהעביר את הטיפול או הפרוצדורה הבחנתית או כל דבר שלא יהיה, כדי למנוע מקרה אחד של תוצאה או outcome שאנחנו מנסים למנוע, ואת זה מקבלים על ידי חלוקה של אחד באבסולוט ריסק רידאקשן ב-ARR. ואם למשל יהיה לנו סיכון בסיסי של 15% להתקף לב, ואם הטיפול האינטנסיבי בלחץ דם נוריד את זה ל-10%, אז הרלטיב ריסק יהיה 0.67, והאבסולוט ריסק רידאקשן יהיה 5%, ובמקרה הזה נצטרך לטפל ב-20 אנשים כדי למנוע מקרה אחד של התקף לב.
אז איך אנחנו לוקחים את מי מהמדדים האלה בעצם הכי טוב כדי לתרגם תוצאות של ניסוי קליני למה שאנחנו קוראים personalized medicine, לחולה הספציפי שיושב מולי, שהוא יש לו גיל מסוים ומין מסוים והיסטוריה רפואית כזאת או אחרת. והתשובה היא שבעצם כל המדדים האלה הם מדדים ממוצעים, והם רלוונטיים לחולים מאוד מאוד מסוים, לחולה מאוד מאוד מסוים, וזה החולה הממוצע שהשתתף במחקר הקליני. ואם זה מחקר הספרינט, אז זה חולה ממוצע בין 60 ומשהו, שהוא שני שליש גבר ושליש אישה, ושהיה לו ככה וככה היסטוריה, או ממוצע כזה או אחר של לחץ דם סיסטולי לפני תחילת הניסוי, וזה כמובן לא החולה שעומד מולנו. והיום יש בספרות, ממש בשנים האחרונות, מתחילים לדבר על שני מדדים שהם יותר אינדיבידואליים, והם מדברים על individualized ARR ו-individualized NNT. זאת אומרת, אם אני לוקחת חולה שעומד מולי, כמה חולים בדיוק כמוהו אני אצטרך לטפל בהם אינטנסיבית ביתר לחץ דם, בשביל למנוע מקרה אחד של התקף לב. לא כמה חולים ממוצעים שהשתתפו בניסוי, אלא ממש כמה חולים שעומדים מולי כרגע, אני צריך לעשות את הטיפול הזה כדי לטפל בו כמו שצריך. ואיך מחשבים את המדדים האלה? התשובה תמונה במודלי פרדיקציה רב משתנים, כלומר מודלים שלוקחים כל מיני משתנים שקשורים בבן אדם, עושים מישמש מתמטי, ובסוף פולטים איזשהו מספר שהוא הצפי, או שמנסה לנבא פני עתיד, מה הסיכון של אותו בן אדם. מודל אחד כזה שכולנו מכירים זה מודל הפרמינגהם בקרדיו-וסקולר, ויש הרבה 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 אחרים שמפותחים היום יותר ויותר. ובשביל לעשות את ה... בעצם לתת את המדדים האלה, ה-IRR וה-INNT, שדיברתי עליהם, צריך לעשות מודל פרדיקציה מנדבה, שלוקח את המאפיינים של הבן אדם ועושה את אותה פרדיקציה. מודל כזה, לדוגמה, באופן הכי פשטני, יכול לקחת כל מיני משתנים של X'ים, כמו שאתם רואים פה בנוסחה, לא צריך להיבל מהמתמטיקה. X1 יכול להיות הגיל שלו, או המין שלו, והלחץ דם שלו. ולקחת כל מיני משקולות, זה ה-W, לעשות שוב פעם איזשהו ערבוב מתמטי שיכול להיות משהו מאוד מאוד פשטני כמו שרואים פה, אבל יכול להיות משהו מאוד מתוחכם עם machine learning וכל הבאזוורדס החדשים שיש היום בעולם, ובסופו של דבר לפלוט את המספר שהוא ה-predicted risk וזה התוצאה. ואם אנחנו נעשה טריק, ובאחד המשתנים האלה, אחד ה-X'ים האלה, במקום לקחת אותו כמאפיין של המטופל שעומד מולנו, ניקח אותו כמשהו אחר, והוא האם הבדנם הזה קיבל איזושהי התערבות רפואית, כן או לא, נוכל לעשות את הטריק הבא. נוכל לקחת למשל איזושהי אישה, אתם אומרים פימייל, בת 78 שנים, שהלחץ דם שלה הוא 155 סיסטולי, ועוד כל מיני מאפיינים, ובסוף נגיד מאפיין אחד שלא קשור בה, אלא קשור בטיפול שלה, והיא שהיא לא קיבלה את הטיפול הזה. ואם נעשה את הדבר הזה, אנחנו נקבל את האבסולוט ריסק שלה, למשל להתקף לב ב-X שנים, שהוא individualized, כי זה הסיכון הבסיסי שלה בלי שעשינו לה שום דבר, והוא בלי הטיפול, בסדר? זה עם המינוס הזה פה. ואם ניקח בדיוק את אותה משוואה, אבל נחליף רק משתנה אחד, והפעם נשתול שם כאילו היא כן קיבלה את אותו טיפול, אז עכשיו יהיה לנו individualized absolute risk, אם יהיה לה את הטיפול, ואם נפחית את שני המדדים האלה, עכשיו אנחנו יכולים לדעת לאישה הזאת בדיוק מה יהיה ההפרש שלה, בסיכון אם היא תקבל את הטיפול, כלומר מה תהיה התועלת הספציפית עבורה, לא עבור המטופל בניסוי הקליני. ואם נעשה אחד חלקי המדד הזה של ה-individualized absolute risk reduction, נקבל את ה-INNT שלה, והכל באמצעים מאוד יחסית פשוטים מתמטית. אז זה מה שעשינו, ולקחנו איזושהי, יש פה חולה פיקטיבית, שהכנסנו את הנתונים שלנו למודל שבנינו, במקרה הזה מודל ל-acute myocardial infarction, וגילינו שהסיכון שלה ל-X שנים שבנינו עבורות המודל הוא 1.4%. ואם עכשיו נעשה את אותו טריק שהראינו ונבדוק מה יהיה הסיכון שלה אם היא תקבל את הטיפול האינטנסיבי ליתר לחץ דם, נגלה שהסיכון שלה ירד בגודל המלבן הירוק הזה שם ב-0.3%. כלומר, כל הטיפול הזה, זה מה שהוא יוריד עבורה את הסיכון. ואם ניקח אחד חלקי המספר הזה, נקבל שה-INNT שלה הוא 384. אני צריכה לטפל ב-384 אנשים נחמדות שנראות בדיוק כמוה, בשביל למנוע מקרה אחד של התקף לב. שווה, לא שווה, כדאי, לא כדאי? תלוי ברופא שמטפל, הוא יחליט. הוא יודע מה הטיפול, הוא יודע מה תופעות הלוואי של הטיפול, והוא יחליט. אינטואיציה שלנו אומרת שכנראה שלא, זה NNT קצת גבוה למה שאנחנו רגילים, אבל הנה, ראינו שה-NNT פה הוא שונה משמעותית ממה שפורסם באותו מחקר עבור כלל המטופלים, שהיה באזור ה-60. אני לא אעלה אתכם באיך זה פותח מאחורי הקלעים, אבל יש פה כל מיני שיטות מתמטיות וסטטיסטיות.
ונדלג עליהם כדי לעבור לאתגר הבא שלנו. והאתגר הבא שלנו היה, אוקיי, חישבנו, תרגמנו את הדברים הטובים שיכולים לקרוא מהטיפול מהניסוי הקליני לחולה שעומדת מולנו. אבל עכשיו איך נדע האם מה שתרגמנו הוא גם טוב בהיבט של תופעות הלוואי? זה דבר שאנחנו הרבה פעמים מתעלמים ממנו, או לפחות לא מקמתים אותו, ואנחנו כמובן צריכים לעשות את זה בצורה יותר מושכלת. ולכן התחבטנו בכמה אופציות, והאופציה הבסיסית היא מה שקיים היום ברוב הנוהג הרפואי. עד כמה שאנחנו אוהבים לדבר על רפואה מותאמת אישית, היום ברוב המחלקות פה, בהחלטות שנעשות ביום יום, בפנימית ובכירורגיה וברופאים שהולכים אחר כך לקהילה אחר הצהריים, רוב ההחלטות מבוססות על מה שהרופא תופס כ-NNT סביר. אם הוא יודע שהטיפול שהוא עומד לתת ה-NNT שלו, ה-Number Needed to Treat, כמה אנשים הוא צריך לטפל בהם בשביל למנוע מקרה אחד הוא 50, אז הוא יודע מה הטיפול, הוא יודע פחות או יותר מה תופעות הלוואי שלו, הוא יודע כמה הוא עולה, הוא יודע כמה לא נוח לחולה לקחת אותו, והוא אומר האם זה טיפול סביר בעיניו או לא. וזה כמובן לא ממש evidence based, כמו שאנחנו אוהבים, ולכן אנחנו רוצים משהו שהוא קצת יותר טוב מזה, והמשהו הקצת יותר טוב מזה יכול להיות מדדים כמו שדיברנו עליהם קודם, כמו שיש לנו את ה-absolute risk reduction, יכול להיות לנו את ה-absolute risk increase, כמה אנחנו מעלים איזושהי תופעת לוואי, וכמו שהיה לנו NNT, number needed to treat, אז יש לנו את ה-number needed to harm, בכמה מטופלים אנחנו נטפל כדי לגרום מקרה אחד של נזק. אבל גם אלה, כמו שכבר אמרנו, הם מדדים שהם מבוססים על ממוצע אוכלוסייתי, וכבר ראינו שזה לא כזה מספיק טוב בעינינו, ואנחנו במקרה הזה מעדיפים לעשות את אותו דבר, אבל individualized. ולכן אנחנו יכולים לדבר על אותו, להוסיף את אותו I ולדבר על I absolute risk increase, או I number needed to harm individualized. וזה מה שרצינו לעשות. אז המסקנת הביניים שלנו היא שיש לנו מדדים שהם individualized, וגם את תופעות הלוואי אנחנו רוצים למדוד במדדים שהם individualized. ומסקנה, והשאלה הבאה היא בעצם איך אנחנו ניקח את ה-individualized דברים טובים שקורים מהטיפול ואת ה-individualized דברים רעים שקורים מהטיפול ונשים אותם על איזשהו משקל ונגיד מה יותר חשוב או מה יותר טוב. ואז אמרנו לעצמנו, טוב, אנחנו רוצים לעשות את זה בשיטות מתמטיות ואוטומטיות ומעניינות וחדשניות, אבל בוא נחשוב רגע מה הרופא שיושב בקהילה עכשיו מול מטופל היה עושה. אז הרופא היה חושב על שני דברים. אחד הוא על כמה טוב הטיפול שהוא עושה, בכמה אחוזים הוא מוריד את הסיכוי להתקף לב, ולעומת זאת בכמה אחוזים הוא מעלה את הסיכון ל-acute renal failure. ודבר שני שהוא יחשוב, הוא מה החומרה של שני המקרים האלה אחד מול השני, מה החומרה של התקף לב, מה החומרה של כשל כליות אקוטי, והוא ישים את שני אלה, ננסה לשקלל אותם בראש ולבחור מה יותר חשוב, מה המגניטוד לעומת מה הסבירתי. ואמרנו זה גם מה שאנחנו רוצים לעשות באמצעים אוטומטיים. אבל אז נשארת השאלה, איך מחשבים את דרגת החומרה, או אפילו אם שואלים רופא, לא מחשבים, מה דרגת החומרה של סל מחלות קרדיו-וסקולרי? הרי האוטקאם במחקר הספרינט היה מין סל מחלות, גם התקף לב וגם מספיקת לב וגם מוות וגם שבץ מוחי. איך נותנים דרגת חומרה, איך נותנים לזה מספר לכל הסק הזה ביחד? ונגיד שזה עוד איכשהו אפשרי, איך נותנים חומרה לסק של תופעות לוואי שחלקן אפשר למות מהם באופן מיידי וחלקן אולי קצת פחות חמורות. ואז המסקנה שלנו הייתה שאי אפשר בעצם לעשות את זה, ואנחנו צריכים לעשות את כל אחד מהדברים האלה, מודל בנפרד לכל אחד מהדברים הטובים שיכולים לקרות מהטיפול, ומודל בנפרד לכל אחד מהדברים הרעים שיכולים לקרות מהטיפול, כדי שאחר כך נוכל להגיד לרופאים, אוקיי, עכשיו קחו את הדברים האלה שיש להם כבר שם, התקף לב, אי ספיקת כליות, סינקופה, ותנו להם דרגת חומרה. וזה דבר שכבר אפשר לעשות. ולכן, בסופו של תהליך, בעצם מה שיהיה לנו, זה אוסף של אאוטקאמים שהם דברים טובים שקורים מהטיפול, לכל אחד מהם יהיה את ה-individualized absolute risk reduction שלו, עם הסברתי סקור שרופאים ייתנו עבורו, ולכל אחד מתופעות הלוואי שנמצאו כמשמעותיות במחקר כמובן, יהיה את ה-individualized absolute risk increase שלו, ואת הסברתי סקור שלו. ואז אנחנו ננסה לחבר את כל אלה ביחד לאיזושהי החלטה או המלצה אחת. אז זה מה שעשינו, ואתם רואים פה ארבע אאוטקאמים קרדיו-וסקולריים של המחקר שבנינו עבורה מודלים, ואתם רואים ארבע תופעות לוואי שנמצאו במחקר כסיגניפיקנטיות, כמובהקות, שבנינו עליהם מודלים גם של פרדיקציה, ואתם רואים את הדוגמה עבור אותה אישה
כמה דברים טובים קורים, אותם מלבנים ירוקים שיורדים מהסיכון בזכות הטיפול, אבל כמה דברים רעים קורים לה בזכות הטיפול, וזה אותם המלבנים האדומים שלוקחים את הסיכון הבסיסי הכחול, ובעצם מוסיפים עליו את המלבן האדום. ועכשיו צריך למצוא איזושהי דרך לשקלל את זה, ואפשר לעשות את זה בכמה דרכים. אנחנו החלטנו לקחת את אותו סברת סקור שהרופאים ייתנו לכל אחד מהדברים האלה, ובעצם לסכום את המכפלות של גודל המלבנים הירוקים והאדומים יחד עם דרגת החומרה של כל אחד מהמצבים שהם מנסים למנוע או עלולים לגרום אליהם בהיבט של תופעות הלוואי, ולקחת את שני הדברים האלה, לחלק אותם אחד בשני. וגם למי שלא חובב מתמטיקה, אני מקווה שברור שהסכום הירוק, אם הוא גדול מהסכום האדום וייצא לנו משוואה שהיא גדולה מאחת, אז אומר שכנראה כדאי לתת את הטיפול. ואם לעומת זאת נקבל ערך שהוא פחות מאחד, אז לחולה הזה כנראה לא כדאי לתת את הטיפול. ובאופן אינטואיטיבי, אפילו בלי לדעת מה דרגות החומרה שרופאים ששאלנו אותם נתנו לכל אחד מהמצבים האלה, בשביל החולה הספציפית הזאת, נראה לי שאתם יכולים לנחש שסך הכל המכפלה תהיה אדומה. זאת אומרת, לא כדאי לטפל בה, וסך הנזק יהיה רב על התועלת. אוקיי, אז עשינו, בעצם ענינו על האתגר השני שלנו, שהוא לאזן את הדברים הטובים והרעים שקורים מהטיפול, והרגשנו שאנחנו בסדר עם המתמטיקה שמאחורי העניין, אבל אז נחזרנו לאתגר השלישי, איך ניקח את כל הדברים האלה שעשינו, את כל המתמטיקה הזאת, שאולי לא כל כך מדברת לרופאים בשטח, וניתן להם אותו בכלי אחד, שבחמש דקות מול המטופל יוכלו גם להבין בעצמם, גם לקבל את התמונה כמו שצריך ולקבל החלטה, אבל גם לדעת או אפילו לסובב את המסך ולהראות למטופל, תראה, אלה הנתונים שלך, בוא תעזור לנו לקבל החלטה לגביך, כי בעצם אתה הבן אדם שצריך לקבל את ההחלטה הזאת. ובשביל זה ישבנו עם כמה רופאים והצענו להם כל מיני סקיצות, ובסופו של דבר כשישבנו מול חדר שישבו בו רופאים בכל מיני גילאים ומכל מיני תחומים, וכולם אמרו כן, כזה אני רוצה מחר בבוקר במרפאה מול החולה, אז הרגשנו שאנחנו בסדר וזה מה שבנינו. אז החלק הראשון של הכלי, וזה התוצאה של הכלי, החלק הראשון שלו זה משהו שהוא בעצם בו מכניסים את המאפיינים של החולה, וכשיש רשומה רפואית ממוחשבת גם את זה כמובן לא צריך לעשות, וזה הכל נשאב באופן אוטומטי, תוך שנייה אחת הכל מוכן. לוחצים על חשב את הסיכון, על הכפתור היפה פה בצד, ומקבלים את אותם גרפים שהראיתי לכם כבר עבור החולה. זאת אומרת שבכחול אנחנו רואים את הסיכון הבסיסי של אותו חולה לשנים הקרובות, אנחנו רואים את הגודל של המלבנים הירוקים, כמה ירד הסיכון הזה אם אנחנו ניתן לו את הטיפול שאנחנו מתלבטים לגביו כרגע, אנחנו רואים כמה יעלה הסיכון של אותו חולה עבור אותם תופעות לוואי שיכולות לקרות מהטיפול, ויכול להיות שכבר זה מעמיד את הרופא במצב הרבה יותר טוב ממה שהוא נמצא בו היום, כי היום הוא קורא את מקבל את הגיליון של הניו אינגלנד, קורא את הסיכום, את האבסטרקט, במקרה הטוב את כל המאמר, זוכר את הבטם ליין של הרלטיב ריסק, ומקווה שהוא יכול להגיד שזה מתאים לחולה שלו, כי אולי הוא זוכר את האינקלוז'ן ואקסקלוז'ן קריטריה של המאמר, ואומר, נדמה לי שהחולה שלי היה נכנס. אבל כבר כאן יש לו הרבה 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 יותר מידע. והוא יכול להסתפק במידע הזה, וזה יכול להיות שזה כבר מספיק טוב לו. אבל אם הוא רוצה, אז אנחנו ניתן לו את הסברטי סקורס שלקחנו סקר שעשינו ממוצע בין כמה רופאים, ואנחנו נגיד לו, זאת ההמלצה לפי דעת הרופא הממוצע. לא מוצא חן בעיניך? בוא, תשנה את הסברטי סקורס, או תשאל את המטופל שלך, האם בעיניך שבץ זה הדבר שהוא יותר גרוע ממוות, אז תן לו סברטי סקור יותר גרוע ממוות. תשחק עם הסברטי סקור, תלחץ על כפתור שהוא מעדכן את הסיכון, ותקבל את המלבן האדום שם מצד ימין, תקבל המלצה מעודכנת עבור החולה שלך עם הנתונים שלו, ועם איך שאתה תופס את החומרה של המצבים שאתה מנסה למנוע, או לחילופין עלול לגרום להם, ובשיתוף פעולה עם החולה שלך. אז פה אנחנו רואים מסך שהוא דוגמה של המלצה אדומה, אותה אישה שראינו קודם, אבל באותה מידה חולה אחר, הפעם גבר, הפעם יש לו כבר היסטוריה קרדיו-וסקולרית, מקבל המלצה שונה לחלוטין. המלבנים הירוקים הרבה יותר גדולים, המלבנים האדומים הרבה יותר קטנים, וכאן כמובן שההמלצה תהיה טפל אינטנסיבית בלחץ הדם, החולה יפיק מזה הרבה יותר טוב מאשר יסבול תופעות לוואי. אז אוקיי, מתודולוגיה נחמדה, אנחנו מאוד מאמינים בה, נראית לנו מאוד אמינה, אבל האם היא באמת עובדת? כדי לבדוק את הדבר הזה, חזרנו לנתונים של מחקר הספרינט ואמרנו, אוקיי, יש לנו פה הזדמנות, יש לנו נתונים של מחקר קליני שחולים שעברו רנדומיזציה,
זה לא דבר שיש לנו כל יום, הנתונים שאנחנו עובדים איתם ביום יום של הקופה, הם מה שנקרא real life data, זה נתונים שנאספו תוך כדי טיפול, ולא ממחקר קליני. בוא נשתמש ביכולות של המחקר הקליני. אז מה שעשינו זה לקחנו כל אחד מהמטופלים במחקר הקליני וחישבנו את האלגוריתם שלנו עבורו, וכל אחד קיבל צבע או שהוא אדום או שהוא ירוק, או שהאלגוריתם שלנו היה ממליץ עבורו טפל אינטנסיבית, או שהאלגוריתם שלנו היה אומר תימנע, אל תטפל אינטנסיבית. ומה שעשינו זה אחר כך להשתמש ברנדומיזציה, בעצם לחצות את אותם מטופלים שקיבלו המלצה כן או המלצה לא לפי אלגוריתם שלנו, ולבדוק איך עבד חצי מאלה שאנחנו אמרנו להם לא לטפל, אותם חולים אדומים פה, בסוף במחקר חצי מהם סטטיסטית קיבלו את הטיפול האינטנסיבי וחלק לא קיבלו את הטיפול האינטנסיבי. בואו נראה בקרב אותם חולים, בקרב אותם חולים אדומים, מה הטיפול עשה. ובנפרד נחזור על המחקר בקרב החולים הירוקים. אם תרצו, זה בעצם לחזור על האנליזה שעשו, בדיוק אותה אנליזה שעשו במחקר הספרינט, אבל הפעם בשתי קבוצות נפרדות, פעם אחת על החצי האדום ופעם אחת על החצי הירוק. ומה שראינו שחזרנו בדיוק על אותה אנליזה, שבקרב החצי האדום, כל אותם דברים טובים שקרו מהטיפול, כל אותם דברים טובים סיגניפיקנטית שהורידו את התופעות הקרדיו-וסקולריות שלחץ דם גורם להם, ושבגינן הפסיקו טעמים אתיים את הניסוי לפני הזמן, פשוט נעלמו בקרב הקבוצה האדומה. הם פשוט לא קיימים בשביל הקבוצה הזאת. ולעומת זאת, תופעות הלוואי ועוד איך קיימות, וקיימות במגניטוד מאוד מובהק ויותר ממה שפורסם במאמר. ולעומת זאת, בקרב הקבוצה הירוקה, קורה בדיוק ההפך. הדברים הטובים של הטיפול קורים עוד יותר גדול מהרלטיב ריסק שהיה קודם, הוא עוד יותר משמעותי. למה? כי יוצאנו את כל אלה שהוא לא היה טוב בשבילם. אז עכשיו ההשפעה היא עוד יותר טובה, והדברים הרעים, חלקם התבטלו, זאת אומרת, חלק מהסיגניפיקנטיות התבטלה, וחלקם, אלה שנשארו, המגניטוד היה יותר נמוך, כי שוב, הוצאנו את אלה שהטיפול לא היה טוב בשבילם. ועכשיו הרגשנו שעשינו וי על משהו שהוא individualized, משהו שהוא לוקח בחשבון גם את הדברים הטובים וגם את הדברים הרעים של הטיפול ומנסה לאזן ביניהם, וגם משהו שהרופא יכול לעשות ולהשתמש בו בקליניקה יום אחרי ובצורה נוחה. ויותר מזה, משהו שאפשר לשכפל אותו כמתודולוגיה לכל החלטה דיכוטומית, האם לעשות CT או לא לעשות CT, האם לשלוח חולה לניתוח או לא לשלוח לניתוח, האם לתת תרופה או לא לתת תרופה, ולכן הרגשנו שיש לנו משהו שאנחנו מרוצים ממנו, וכך הרגשנו את זה לתחרות של הניו אינגלנד. והיה דדליין ביום שהגישו את התחרות, ב-12 בלילה נפתחו כל ההגשות של מי שהגיש אנטריס לאותה תחרות, ואז חשכו עינינו, כי ראינו שהגישו אנטריס מהרווארד ומייל ומה-MIT ומקמבריץ', ואמרתם, טוב, היה נחמד, טוב שניסינו, אבל בסדר, אין לנו כל כך סיכוי מול השחקנים האלה. אבל אחרי כמה שבועות קיבלנו מייל מאוד מאוד משמח, שזכינו במקום הראשון בתחרות. ואז גם למדנו שהיו 143 קבוצות שהגישו באמת משהו לתחרות, ושבאמת אנחנו נבחרנו במקום הראשון, וככה ניו אינגלנד סיכמו את זה אחרי כמה שבועות במאמר שהם פרסמו, היו 280 קבוצות שביקשו את הדאטה בתחרות, היו 218 קבוצות, זו המדרגה הבאה, שעברו את ה-qualifying round שהוכיח יכולות סטטיסטיות בסיסיות, היו 200 קבוצות שבעצם נכנסו ל-challenge round, ובסופו של דבר 143 הגישו את המסקנות, והיו מקום ראשון, שני ושלישי שזכו, וגם אנחנו היינו מרוצים, גם מזה שהרגשנו שעשינו משהו משמעותי וחשוב, וגם קצת קיבלנו את הקרדיט, שירותי בריאות כללית וגם מדינת ישראל, אני חושבת, קיבלו קצת קרדיט גם בעולם וגם בארץ. וזה לפחות חלק מהצוות, כי באותו יום שאמרו לנו מהר מהר מהניו אינגלנד היו צריכים שנשלח להם תמונה, אז כל מי שאכל באותו יום הגיע. זה פרופסור רן בליצר, מנהל מכון כללית למחקר, דוקטור פותחרן, נראה לי שאתם מכירים. וזהו, אז זה מה שאנחנו עשינו. תודה רבה. שתי דקות לשאלות. נשמח, כן. קודם כל, ברכות על ההישג המדהים. תודה. שאלה אחת, מה בדרך כלל, בדברים כאלה, לא עושים combined endpoints,
עושה. זאת אומרת, בדרך כלל זו שיטה סטטיסטית ידועה, כשזה לא עובד, זה לא עובד, זה לא עובד. שתיים, ככל שעושים יותר סאב-גרופ אנליסיס, בדרך כלל מאבדים את הכוח הסטטיסטי, אז זה, אולי זו שאלה לא לקהל, אולי למאחורי הקלעים. ושתיים, בצורת ההצגה, זה יושב זוכה פרס נובל אחר, אמר קהלמן בפסיכולוגיה של הכלכלה, שנאת ההפסד גדולה מהרווח, והצורה שבה מציגים את הדברים לחולים, אנחנו מכירים את זה ביום-יום, היא תמיד קצת בעייתית, אז אני לא יודע אם זה נכון הצורה הזאת להציג את זה. אנחנו נתקלים בזה יום-יום מול החולים שלנו. אנחנו בטוחים שהרווח הוא עצום והחולים שלנו קצת פחות מתלהבים מזה. אז אני אענה בקצרה על השאלה הראשונה ואז על השנייה. אז לגבי הראשונה, אני לא אלאה אתכם, אבל כשאתה אמרת לאבד כוח סטטיסטי, זה דבר שמקבלים כשעושים סטרטיפיקציה או ריבוד. כלומר, אם אתה תיקח את כל האנשים שהם חולה אי ספיקת כליות, ואז תעשה את אותה אנליזה, יהיה לך N יותר קטן, ויהיה לך יותר קשה להוכיח סיגניפיקנטיות, זה נכון. אבל כשאתה עושה מודל רב משתני, אתה בעצם, אתה כאילו עושה סטרטיפיקציה, אבל לא באמת. אתה משתמש בכל הדאטה, ואתה בעצם בונה לך איזשהו מודל שמשתמש בכל הכוח של הדאטה, אבל בסוף אתה שותל לו את המאפיינים של המטופל שלך, וככה אתה נשאר עם הסיגניפיקנטיות. אם תרצה, אני יכולה אחר כך להכין. ולגבי ההערה השנייה, זאת שאלה. זאת אומרת, היום זה נכון מצד אחד שמטופלים יכולים להחליט שכן או לא, ומצד שני היום הרפואה הולכת יותר ויותר לכיוון שהמטופלים צריכים להחליט, ומה שנראה לנו אולי כאפקט נורא דרמטי, אולי בשביל המטופל, וזה בסופו של דבר החלטה שלו, אפקט לא כל כך דרמטי. ואני חייבת להגיד לכם שהיום כשאנחנו מגישים עבודות לעיתונים הכי מתקדמים, הגשתי עבודה ל-BMJ לפני כמה חודשים, הדבר הראשון ששלחו לי חזרה, לפני שאפילו שלחו אותו לרוויז'ן, זה, או לריוויו, זה מה השותפות של חולים במחקר שלכם. לא איזה חולים השתמשתם, קונצנט, לא קונצנט, איפה החולים ישבו בוועדה שלכם שהחליטה איך לעשות המחקר ומה לעשות ואיך לעשות ואם היה להם צד אקטיבי בטיפול. וזה המגמה שהולכים אליי היום, ולכן זה נראה לי לגיטימי להראות למטופלים את הגודל של הסיכון הספציפי בשבילם שיורד עולה.